עלה בידי להרכיב ממשלה שתדאג לכל אזרחי ישראל. זאת אומרת, הם לא מתביישים בלהגיד את זה. זה המטרה שלהם, זה לא האג'נדה שלהם. כמה שיותר יהודים, בעצם שיחליפו פה את הערבים. עלה בידי להרכיב ממשלה שתדאג לכל אזרחי. ראש הממשלה נתניהו. בישראל חיים היום כ2 מיליון נשים וגברים, ילדות וילדים פלסטינים אזרחי ישראל, שהם מהווים 21% מהחברה. גם אנחנו אזרחים.